מה יום הלידה אומר עליכם? חלק 7. נולדתם בשביעי, 16 או 25 לחודש, אתם החוקרים של העולם הזה. האנשים שלא מסתפקים בתשובות שטחיות ותמיד מחפשים את המשמעות שמתחת לפני השטח. הכישרון הכי גדול שלכם הוא לראות את מה שאחרים מפספסים. אבל המחיר? המוח שלכם לא מפסיק לעבוד. הנטייה לנתח כל דבר לעומק יוצרת לא פעם חוסר שקט פנימי ונטייה לחרדות מהלא נודע. האמת היא שבתור מספר 7, אתם קולטים כל כך הרבה תדרים שנוכחות של הרבה אנשים פשוט מציפה אתכם. זה לא שאתם לא חברותיים, אתם פשוט חייבים את השקט שלכם, לבד כדי לסדר את המחשבות, לנשום עמוק ולהחזיר לעצמכם את האיזון. המסר שלי מהדרך, אל תילחמו בצורך שלכם להתבודד, זה המקום שבו אתם ניתנים. כשתיצרו לעצמכם עוגן פנימי ותלמדו לסמוך על האינטואיציה שלכם, החרדה תפנה מקום לשקט שאתם מחפשים. מרגישים שהגיע הזמן להשקיט את המחשבות? כתבו לי תאריך לידה שלכם בתגובות ואשלח לכם מסר נומרולוגי אישי שיעזור לכם להתחבר לעוגן שלכם.